עד הבוקר ואש המזבח תוקד בו ולבש הכהן מדובד ומכנס אבד. ילבש על בשרו והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח ושמו אצל המזבח ופשט את ברדיו ולבש ברדים אחרים והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה

תוקד על המזבח, לא תכבה, וזאת תורת המנחה. הקרב אותה בני אהרון לפני אדוני אל פני המזבח, והרים ממנו בקומצו. מסולת המנחה ומשמנה ואת כל הלבונה אשר על המנחה והכתיר המזבח. ריח ניחוח אז קראתה לאדוני והנותרת ממנה יאכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש בחצר אוהל מועד יאכלוה לא תאפה חמץ חלקם נתתי אותה מאישי קודש קדשים היא כחטאת וכאשם כל זכר בבני אהרון יוכלנה חוק עולם לדורותיכם מאישי אדוני כל אשר ייגע בהם יקדש וידבר אדוני אל משה לאמור, זה קורבן. אהרון ובניו אשר יקריבו לאדוני ביום, אם משך אותו עשירית האפה סולת מנחה תמיד מחציתה בבוקר ומחציתה בערב על מחבת.

חוק עולם לאדוני כליל תוכתר וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרון ואל בניו לאמור זאת תורת החטאת במקום אשר تشاحتها علا تشاحتها حطات لفني أدوناي قدش قدشيم هي هكوهين هم حطي أوته يخلنا بمقوم قدوش تأخل بحصر أوه موعد כל אשר ייגע בבשרה יקדש, ואשר ייזה מדמה על הברד אשר ייזה עליה, תכבס במקום קדוש, וכלי חרס אשר תבושל בו יישבר, ואם בכלי נחושת בושה לה, ומורק ושותף במים, כל זכר בכהנים יאכל אותה. קודש קדשים היא וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש לא תאכל באש תשרף וזאת תורת האשם קודש קדשים הוא במקום אשר ישחטו את העולה ישחטו את האשם, ואת דמו יזרוק על המזבח סביב, ואת כל חלבו יקריא ממנו את האליה, ואת החלב המכסה את הקרב, ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות יסירנה, והקטיראות תם הכהן המזבחה אישל אדוני אשם הוא כל זכר בכהנים יאכלנו במקום קדוש יאכל קודש קדשים הוא כחטאת כאשם תורה אחת להם הכהן אשר יכפר בו לא יהיה והכהן המקריב את עולת איש, עור העולה, אשר הקריב לכהן, לא יהיה, וכל מנחה, אשר תאפה בתנור, וכל נעשה ומרחשת ועל מחבת, לכהן המקריב אותה, לא תהיה, וכל מנחה ולולב השמן וחרבה לכל בני אהרון, תהיה. איש כאחיו וזאת תורת זבח השלמים אשר יקריב לאדוני עם על תודה יקריבנו והקריב על זבח התודה. חלות מצות בלולות בשמן ורקיקי מצות משוחים בשמן וסולת מורבכת חלות בלולות בשמן על חלות לחם חמץ יקריב קורבנו על זבח תודעת של עמיו, והקריב ממנו אחד מכל קורבן, תרומה לאדוני, לכהן הזורק את דם השלמים, לא יהיה ובשר, זבח, תודעת של עמיו, ויום קורבנו יאכל, לא יניח ממנו עד בוקר, ואם נדר או נדבה, זבח. קורבנו ביום הקריבו את זבחו יאכל וממה אחרת והנותר ממנו יאכל והנותר מבשר הזבח ביום השלישי באש יישרף ואם האכל יאכל מבשר זבח של עמיו ביום השלישי לא ירצה המחריב אותו, לא יחשב, לא פיגול יהיה, והנפש האוכלת ממנו עוונה תישא, והבשר אשר ייגע בכל טמא. לא יאכל באש יישרף והבשר, כל טהור יאכל בשר, והנפש אשר תאכל בשר, מזבח השלמים, אשר לאדוני וטומאתו עליו, ונכרתה, הנפש ההיא מעמיה, ונפש כי תיגע בכל טמא, בטומאת אדם, או בבהמת מאה או בכל שקץ טמא ואכל מבשר זבח השלמים אשר אדוני ונכרתה הנפש <עש> ההיא מעמיה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל לאמור כל חלב שור וכסף ועז לא תאכלו וחלב נבלה וחלב טרפה יעשה לכל מלאכה ואכול לא תאכלוהו כי כל אוכל חלב מן הבהמה אשר יקריב ממנה אישל אדוני ונכרתה הנפש האוכלת מעמיה וכל דם לא תאכלו בכל מושבותיכם לעוף ולבהמה כל נפש אשר תאכל כל דם ונכרתה הנפש ההיא מעמיה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל לאמור המקריא מזבח של עמיו, לאדוני יביא את קורבנו, לאדוני מזבח של עמיו, ידיו תביאנה את אישי אדוני. את החלב על החזה, יביאנו את החזה, להניף אותו, תנופה לפני אדוני, והכתיר הכהן את החלב המזבחה, והיה החזה. לאהרון ולבניו, ואת שוק הימין תיתנו תרומה לכהן מזבחי שלמכם המקרים את דם השלמים ואת החלב מבני אהרון לא תהיה שוק הימין למנה כי את חזה התנופה ואת שוק התרומה לקחתי מאת בני ישראל מזבחי שלמיהם, ואתן אותם לאהרון הכהן ולבניו, לחוק עולם מאת בני ישראל, זאת משחת אהרון ומשחת בניו מאישי אדוני. ביום הקריב אותם לכהן לאדוני אשר ציווה אדוני לתת להם ביום מושכו אותם מאת בני ישראל חוקת עולם לדורותם זאת התורה לעולה למנחה ולחטאת ולאשם ולמילואים ולזבח השלמים אשר ציווה אדוני את משה בהר סיני ביום צוותו את בני ישראל להקריב את קורבניהם לאדוני במדבר סיני וידבר, אדוני, אל משה לאמור, קח את אהרון, ואת בניו איתו, ואת הברדים, ואת שמן המשחה, ואת פר החטאת, ואת שני האלים, ואת סל המצות, ואת כל העדה הקהל, אל פתח אוהל מועד. يا عسموش كاشير صبا ادوناي اوتو وثقه الهعذا الْبَيْتَاحَ او المعيد ويوم امر موش الهعذا الدوار אשר ציווה אדוני לעשות, ויקרב משה את אהרון ואת בניו, וירחץ אותם במים, וייתן עליו את הכותונת, ויחגור אותו באבנת, וילבש אותו את המעיל, וייתן עליו את האפוד, ויחגור אותו בחשב האפוד, ויאפוד את lo bo ויישם עליו את החושן, וייתן אל החושן את האורים ואת התומים, ויישם את המצנפת על ראשו, ויישם על המצנפת אל מול פניו, את ציץ הזהב, נזר הקודש, כאשר ציווה אדוני את משה, ויקח משה את שמן המשחה, וימשח את המשכן ואת קולו. כל אשר בו, ויקדש אותם, ויזמימנו על המזבח שבע פעמים. וימשח את המזבח ואת כל כליו ואת הכיור ואת כנו לקדשם, ויצוק משמן המשחה על ראש אהרון וימשח אותו לקדשו, ויקרב משה את בני אהרון וילבישם כותונות, ויחגור אותם אבנת ויחבוש להם מרבעות, כאשר ציווה אדוני את משה. ויגש את פר החטאת, ויסמוך אהרון ובניו את ידיהם על ראש פר החטאת, וישחט. ויקח משה את הדם, וייתן על קרנות המזבח סביב באצבעו, ויחטא את המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח. ويقدشه لخبير علف ويقاح ادكلها حلف اشير علها قيرف ואת יותר את הכבד, ואת שתי הכליות, ואת חלביהן, ויקטר משה המזבחה, ואת הפר, ואת עורו, ואת בשרו, ואת פרשו, שרף באש מחוץ למחנה, כאשר ציווה אדוני את משה, ויקרב את אל העולה, וישמחו ובניו את ידיהם על ראש האיל, וישחט, ויזרוק משה את הדם על המזבח סביב, ואת האיל ניתח לנתחיו, ויקטר משה את הראש. ואת הנתחים, ואת הפאבר, ואת הקרב, ואת הקרעים, רחץ במים, ויקטר. משה את כל העיל המזבחה, עולה הוא לריח ניחוח, אישהו לאדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקרב את האיל השני אל המילואים, וישמחו אהרון ובניו את ידיהם על ראש האיל, וישחט. ويقاح موشي ميدamo ويتن على تنوخ وزن اهرون هاي مانيت ويعال بو هن يدو هاي مانيت ويعال ويقرب ادبني اهرون وايتن موشه من هدم على تنوخ اذنام يمينيت وعلى يا يدام يمينيت وعلى بوهن رغلام ويزرق موشه ات هدم على الْهَمِيزَ بي احسبيب وايقاح اتها حِلِفْ واتها أَلْيَامْ وات كل אשר על הקרב ואת יותר את הכבד ואת שתי הכליות ואת חלביהן ואת שוק הימין ומסל המצות אשר לפני אדוני לקח חלת מצה אחת, וחלת לחם שמן אחת, ולקיק אחד, וישם על החלבים, ועל שוק הימין, וייתן את הכל על כפי אהרון, ועל כפי בניו, ויאנף אותם. تنوفا لفنى ادوني ويقح موشي اتام ما عال كابه هم بياكتر هم مزبها ملؤيمهم مي لو ام هم لريح ني هوه اشي هو موشي ات هازم بيني فهو تنوفا لفنى ادوني ما ال هم هيا لمنا

פתח אוהל מועד, ושם תאכלו אותו, ואת הלחם אשר בסל המילואים, כאשר ציוותי לאמור, אהרון ובניו יאכלוהו, והנותר בבשר ובלחם, באש תשרופו, <עש> ומפתח. אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים עד יום מלות ימי מילואכם כי שבעת ימים ימלא את ידכם, כאשר עשה ביום הזה ציווה אדוני לעשות לכפר עליכם ופתח אוהל מועד, תשבו יומם ולילה, שבעת ימים, ושמרתם את משמרת אדוני, ולא תמותו, כי כן צוותי, ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה אדוני ביד משה.